ברשות כבוד הרב, יש לי כבוד גדול להיות בישיבה הקדושה כאן. אחרי שהפעם האחרונה שהייתי כאן זה, אני חושב, לפני 20 שנה, בדרשה של הרב. כאן, כן, זה לא היה מקום להיכנס, אני חושב שמו בחוץ מסך, אם אני זוכר נכון. ברוך השם, כל מקום שהולכים ברחבי הארץ, באים מאות אנשים צעירים, מכל מיני סוגים, בחורים, בחורות, להתחזק, לשמוע את דבר השם. לא היה מעולם כזה דבר, כדברי הנביא המפורסמים, והשלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דבר השם. השם זרק רעב לרוחניות בדור הזה לפני שהמשיח יבוא, כי זה הצ'אנס האחרון לתקן אחרי כל הגלגולים, כמו שרבי שמעון בר יוחאי אמר, שבסוף השם אוסף את כל הנשמות שנכשלו מכל הגלגולים ומביא אותם לתיקון האחרון. זכית, זכית, תיקנת, או שחס ושלום, הפסיד בן אדם את הכל. הרמח"ל הקדוש, הוא אומר דבר מאוד מעניין שבשמיעה ראשונה לא כל כך מובן. הוא אומר, יש שני סוגי אנשים. בעולם הזה אפשר לחלק את האנשים לשני סוגים. הראשון נמצא בחושך, והשני נמצא בחושך. אז מה זה שני סוגי אנשים? זה סוג אחד. למה זה וזה שניהם בחושך וזה שני סוגים? אלא הוא מוסיף עוד משפט אחד. הראשון גילה שהוא בחושך, והשני עדיין חי בדמיונות שהוא בתוך האור. כמה פעמים שמעתם את המשפט, אני חילוני וטוב לי, אני מאושר, עזוב אותי, תחיה אתה בדת שלך, תן לי לחיות בדרך שלי, אל תטיף לי. איך אומרים? חיה ותן לחיות. אני חי באמריקה. פעם הלכתי באיזה מלון שהיה שם סמינר, אז הייתי צריך להשתמש בשירותים, מחילה מכבודכם, אז נכנסתי שם לשירותים, ריח נוראי. ואני רואה את הפורטוריקני שם, ככה הוא מנקה את השמשות וזה, ומנקה ושם את המפיות. האדם נכנס לבפנים, נחנק, לא יכול לנשום, עוצר את הנשימה לדקה מהר, בורח החוצה, וזה מתענק בסירחון. וכמו סטה סניור, זה השורק, מבסוט. אז אמרתי לעצמי, תראה מה זה. הוא כבר התרגל בתוך הסירחון, טוב לו. תוציא אותו רגע, תחזיר אותו חזרה, נראה כמה הוא ישרוק וישיר. זה המציאות של האדם. שהאדם שקוע בהבלי העולם הזה וכל עולם הבלוף, עד שמשכנע את עצמו, טוב לי. מה ההבדל בין אחד שגילה שהוא בחושך לשני? פשוט מאוד. יש אחד שכבר היה אצל הרופא ואומר לו, מחילה, גילו אצלך את המחלה, תבוא לטיפולים, הקרנות, כימותרפיה. והשני יש לו את המחלה, רק שעדיין לא גילה. שניהם נוסעים לשחק גולף בקיסריה. אחד שורק, מרוצה, נוסע במכונית, שר לו. והשני פנים תשעה באב, שניהם בדיוק באותו מצב. לכאורה, כלפי המתבונן, מי נראה מאושר? הנהג ששורק ועם הגולף ככה עכשיו הולך לתת ומרגיש, וואו. והשני דמעות בעיניים, אין לו חשק לכלום. לכאורה יגידו, זה מסכן, זה מאושר. מי באמת במצב יותר טוב? הבכיין, זה שבוכה, למה? מחר הוא מתייצב לטיפולים, אולי ינצל ויחיה עוד 40 שנה, יקים משפחה, יקים בית, יעשה משהו בחייו.
הוא עוד 3-4 שבועות בזמן שכבר הוא התעורר, נספס את הרכבת, גמר את עולמו, זהו. אם אדם לא מגלה מה מחלתו, אין אומלל יותר גדול ממנו בעולם. כמו שהרב אמר פה, לא משנה, יש לו מיליארדים, אמריקה רואים את העושר הגדול. הייתי בבתים של עשירי תבל, אנשים שמעריכים אותם ב-20 מיליארד דולר, 15 מיליארד דולר, בתים שכל מנורה שם שווה כמו בניין פה. ובסוף הם באים ובוכים, מדברים, מדוכאים, ואומר, אני לוקח כדורים נגד דיכאון. אחד אמר לי ש3 פעמים ניסה להתאבד, והשם לא עוזר לו, מציל אותו כל פעם, הורס לו את התוכניות. ידוע שאדם חייב שתהיה לו משמעות בחיים. ככה השם ברא את העולם. אדם אין לו מטרה, אין לו משמעות, אין לו לעולם סיפוק ואין לו עושר. עכשיו, מה קורה בעולם? יש לנו עולם של שומרי מצוות, ויש לנו עולם של חילונים, מלשון חול. עכשיו, שימו לב, החילונים שאין להם תורה, לא זכו ללמוד תורה, לא זכו להבין מה תכלית החיים. הם כל הזמן עסוקים בלייצר לעצמם משמעות כדי למשוך עוד שבוע בחיים האומללים האלה שהם חיים בתוכם. מה פירוש? כדורגל, אליפות, שנה, רץ, משלם כסף, צורח, קופץ. בסוף מישהו לקח איזה חתיכת אור, בעט אותו לתוך הרשת, אלפים צועקים, בוכים, מרביצים אחד לשני, קופצים לתוך המים. ביום שהבת שלו התחתנה, הוא לא היה כזה מאושר. הבת שלו התחתנה, סוף סוף, אוח, חיתנתי את הבת אחרי 10 שנים של איסורים, מצא לה שידוך, בחופה שלה. קצת התרגש. אחד מביתר בעט חתיכת סמרטוט לתוך רשת, הוא מוכן לרצוח מהאושר שלו. פעם אמר הרב אליעזר בן דוד שיחיה, שהוא היה בבונוס איירס 1978 למניינם. הוא היה בבניין בארגנטינה. פתאום שען משהו כמו 9 בלילה, פתאום שמע שאגה אדירה בבניין ובכל הסביבה. הוא נבהל, אומר לה, מערך, מה קרה? ארגנטינאים וכדורגל, זה פחד מוות שם. הוא אומר לו, הרב, יש עכשיו אליפות העולם, כנראה ארגנטינה הכניסו גול. בוא תראה. מביא אותו לחלון, רואה אחרי כמה דקות ארגנטינאים רצים, דגלים, קופצים, שוטים, רצים ברחובות ערומים. הוא אדם גדול, ואדם גדול, כמו שהרמח"ל אומר, וחכם בן ציון אבא שאול, כל דרשה שלו במוסר חזר על זה כל הזמן. אם אדם לא מתבונן על כל פרט בחיים, לעולם הוא לא יצליח. הפרטים הקטנים זה לפעמים כל סוד ההצלחה בחיים. אז הוא מתבונן, והוא ראה את הגויים האלה הפוחזים, איך הם רצים וצורכים ברחובות. והוא אמר, למדתי מהם מוסר. אני בוש ונחלם בפני השם עכשיו. אני יהודי, בנו של הקדוש ברוך הוא, נשמה חלק אלוה ממעל, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. כמה יהודים יש בעולם? 13.2 מיליון אומרים. מתוך 7.5 מיליארד. זה אפילו לא 0.25%. פעם איזה חילוני אמר לי במטוס, שהוא עכשיו מתחזק, אמר לי באנגלית, אומר לי, תראה, איזה ברי מזל אנחנו. מה הסיכוי מבחינה סטטיסטית שניוולד למשפחה המיוחסת שהיא 0.25% מתוך 100%? מה הסיכוי? 1 ל-400. הוא אומר, תראה, אני ואתה, הוא בכלל 3/4 חילוני, רק התחיל לשמור מצוות. אומר, זכינו, לא שאלו אותנו, נולדנו להיות יהודים. ומה עושים בזה? בועטים בזה לפח אשפה. זה לא יאומן כי סופר. אז אמר הרב אליעזר בן דוד, אמר, אני בן של הקדוש ברוך הוא, בחיים שלי לא רצתי ככה ברחובות וצרחתי, יש! אני יהודי, אני מחזיק גמרא, אני מחזיק שולחן ערוך, יש לי עולם הבא, יש לי נשמה אלוקית.
אני מקיים את העולם, הרהור שלי מעניין את הקדוש ברוך הוא לטוב או לרע. הרהור של יהודי כמה משפיע על העולם. יש אומה שהשפיעה על העולם יותר מהיהודים. כל שוטה מבין שהעולם הזה נברא עבור עם ישראל. כל גוי שהכרתי בכל מיני מקומות בעולם, היו אומרים בסוף, אוהבים אתכם, לא אוהבים אתכם, the bottom line, you are the chosen people. ערבים, נוצרים, אתם העם הנבחר. רק פה מעיזים אנשים מתוכנו להרהר על זה שאנחנו העם הנבחר. הנוצרים הקימו דת שקרית של 2 מיליארד איש, והם כותבים בדת שלהם, עם ישראל קיבל תורה בהר סיני. הערבים בנו דת שקרית של 1.8 מיליארד איש, וכתבו בספר שלהם שאנחנו עם הספר, ככה מוחמד קרא לנו, עם הספר. כל הערבים מעיד שהיהודים קיבלו תורה בהר סיני, והאנשים שקוראים להם כאן כהן, לוי, אומרים אני אתאיסט. בן אדם שהוא לוי, נכד של משה רבנו, אומר לי אני אתאיסט. זה לא, אתה לא מוצא אצל הגויים, זה פלא פלאים מה הולך פה. כמובן, ככל שאדם גדול מחברו, כך ייצור גדול ממנו, עם ישראל שלו יצר הרע, אין מה לעשות. אדם חייב לייצר לעצמו כל הזמן מטרה שעבורה הוא חי. מי שחי בתוך התורה, אז הכל ברור. כתוב בתורה, כי מנסה השם אתכם, העולם הזה זה ניסיון, שכמו שהרמח"ל כותב בדף הראשון במסילת ישרים, פרוסדור לעולם הבא. שהעולם הזה הוא אמצעי להגיע לעולם האמת, ששם האדם יקבל את שכרו, או חס וחלילה את ההפך. והקדוש ברוך הוא רוצה להטיב לאדם, ואם האדם הזה היה מרוויח, הכל בחינם, הוא לא היה נהנה מהטוב. כי אם אדם כל הזמן נותנים לו ונותנים לו ונותנים לו, הוא כבר מתחיל להתבייש. לא נעים לו, הוא אומר, תגיד, אפשר לקחת את הזבל החוצה? לא, לא, אתה באת פה להתענג. אל תעשה זבל ואל תעשה כביסה ואל תדאג. קח, תאכל, תשתה, תביא לנו את הכביסה, נשרת אותך בלי סוף. ביום הראשון הוא נהנה, ביום השני פחות, אחרי שבוע הוא סובל. אתה מביא לו את הסטייק למיטה, הוא סובל. לא, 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 מספיק, יותר טוב, אכלתי כבר, לא, תודה. מה קרה? מה השתנה? בשבוע הוא טרף את זה. עכשיו כבר לא נעים לו. תרשיר אותו חודש, הוא כבר סובל. למה? בושה. אתם יודעים, עיקר העונש בעולם האמת, לפני שבכלל מדברים על גן עדן, גיהנום, כל הגלגולים, כף הקלע, לפני שמדברים על זה, עיקר העונש היא הבושה הנוראית שאדם יעמוד בפני הקדוש ברוך הוא, וברגע אחד יבין שכל חייו היו בלוף אחד גדול, מאלף עטף. יש אדם מעביר את כל חייו בטעות. 80 שנה של דמיונות, הצגות, עמדות פנים, זיופים, שקרים, הכל עוללות, ריקנות, בור ועם הארץ. לא יודע לקרוא אפילו כתב, כמו רש"י לא יודע לקרוא. 70 שנה נתן נאומים נגד הרבנים ונגד הדף, וכתב עליהם בעיתונים. ועכשיו אומרים לו, בוא עכשיו נראה את הגדלות שלך, תגיד לנו מה כתוב כאן. מחילה, לא יודע לקרוא. בוגר אוניברסיטה, לא יודע לקרוא. שורה ברמב״ם הוא לא מבין. אבל יש לו בלוגינג, כותב אלפי טילים של דברי הבל נגד הגדולים הכי גדולים שחיו בהיסטוריה, שהגויים היו משתחווים להם. מלכים השתחוו. הרמב״ם, המלך הביא אותו להיות יד ימינו. תקראו קצת בכתבים שלו, מה הוא היה עובר שם בארמון עם כל הערבים במצרים. שמו בוושינגטון פסל שלו. הגויים מודים, זה אחד מ-18 אנשים הכי גדולים שחיו אי פעם. הם לא מכירים את התנאים, האמוראים, אם היו קצת מבינים, היו ממלאים את כל וושינגטון בפסלים. אלא מה? יש אנשים, אחרי 70, 80, 90 שנה, יום אחד הוא יבוא, ופתאום הוא יתברר לו שכל חייו היו טעות. מה הראיה שבושה היא עונש יותר? יותר כואב מעונש פיזי. פעם אני נכנס לישיבה אצלנו שם במונסי, ישיבה לבעלי תשובה, אני רואה איזה אחד לבוש חגיגי, בגדי שבת. הבנתי שמשהו קורה, שואל אותו מה נשמע, לאן אתה הולך?
אומר, אני הולך לשידוך. אמרתי לו, לאן? אומר, לברוקלין. זה יותר משעתיים נסיעה באוטובוס. אמרתי לו, יש לך כסף? כי בטח צריך ללכת לאיזה מקום, לקנות משהו, לשתות. מה? אומר לי, כן, כמה יש לך? יש לך מספיק? אומר, יש לי 100 דולר. אמרתי לו, מכילה, אבל מאיפה יש לך 100 דולר? אתה בחור ישיבה, אתה כל היום לומד. אומר, הרב נתן לי, הראש ישיבה נתן לי. אמרתי לו, ברוך השם, ככה זה עובד? כל מי שמכם צריך שידוך, אתם באים לרב, הוא נותן לכם כסף. אומר לי, יש ברירה, מה נעשה? אמרתי לו, תגיד, אני אשאל אותך שאלה. ברגע שהרב נתן לך את 100 דולר, מה הרגשת? אומר, האמת, בושה גדולה. לא ידעתי איפה להתחבר. מה אני אעשה? צריך להשתדך, לא? אמרתי לו, תגיד, אם אני אביא לישיבה מכונה, ככה כמו כספומט, ואתה בא, יש לה מכונה שתי זרועות, אתה מכניס את הראש, תופס לך ככה את הראש, והזרוע השלישית מכניסה לך אגרוף פה במצח, אתה מקבל חבטה ונופל לך ככה 100 דולר על הרצפה. בשידוך הבא, תלך לרב או שתלך למכונה שלי? אומר, בטח למכונה, שייתן 10 אגרופים, העיקר לא בושה. מה הראיה? ראיתם פעם קרב אגרוף? מיסטר וויליאמס מרביץ למיסטר ג'קסון, רבע שעה הורגים אחד את השני, נותן לו אגרוף, מכניס לו אגרוף, שניהם ככה מתנדנדים, התנפחו להם העיניים, בסוף אחד מהם נפל. עכשיו יש 20,000 גויים צועקים, או! זה איך שנפל, עוד רבע שעה ימות בבית חולים. עוד רבע, אני פעם ראיתי את המתאגרף הכי גדול בכל הזמנים, עלי, למנהטן, אני נוסע, עומד ברמזור, מסתכל, רואה לימוזינה, פתאום אני רואה הוא חצי מטר מני. אני מסתכל עליו, אז החבר שלי צעק לו, אלי! אז הוא מרוב שהוא קיבל אגרופים, הוא אפילו לא ידע איפה הוא. אז סתם עושה ככה, כאילו שהוא בקהל, בקהל עכשיו. עושה ככה מהחלון. התרגל, צועקים לו, אלי, עושה ככה. אבל קיבל 30 מיליון דולר על כל אגרוף. איפה הוא היום? בקיצור, קרב אגרוף אחד נפל, צועקים הקהל, הו! מה תמיד המתאגרף עושה איך שהוא קיבל את הנוקאוט והוא נפל? תופס ככה בחבלים, עומד ועושה ככה לקהל. וכולם מוחאים לו כפיים, כאילו לא הובסת. אחרי רבע שעה שומע הוא מת בבית חולים, שטף דם במוח. מה כל כך בער לו במצב של כמעט מוות? הרי אסור לזוז במצב כזה. תן לרופאים, תפל בך, לקבע לך את הצוואר. מי יודע באיזה מצב אתה? מה כל כך בוער לו תמיד לקום ככה ולעשות? רגע של בושה יותר כואב מכל הכאב הפיזי שיהיה לו בשנה הקרובה. שנייה אחת של בושה. והעולם הבא הוא נטו נטו בושה כל הזמן. אנשים שואלים, כבוד הרב, אולי חז"ל המציאו את העניין הזה של גיהנום. לפעמים חז"ל דיברו בגוזמאות, רצו להפחיד את האנשים, שיחזרו בתשובה. אולי גם כל הגיהנום הזה זה המצאה, מה אתה אומר? מה, לא יכול להיות, מה, השם יעניש את הרשעים בכאלה עונשים? זה לא ייתכן כזה דבר. הרי השם הוא הטוב וכולי, מה, כולם אומרים, מקור, השם זה מקור הטוב, רצונו להטיב, זה לא הטבה, מה? כאלה עונשים? חוץ מזה, איך בן אדם שהגוף שלו ירד לקבר, וכרגע נאכל על ידי התולעים בקבר, איך בדיוק הוא יישרף במשרפות? הרי אין גוף. רק הנשמה זה אנרגיה אלוקית, זה דבר שאינו פיזי. פיזי יכול להישרף. דבר רוחני, תשרוף עד מחר, תשים את הנשמה עכשיו בתוך האש, היא לא נשרפת. עכשיו יישרף איזה בניין, שלם. נשמה תעבור לתוך האש, היא נשרפת? היא לא נשרפת, אין מה לשרוף. אש צריך אוכל, צריך עץ, צריך נייר, צריך משהו, להיחס בו. אז זו שאלה קשה, לא? אז אולי באמת זה הכל המצאות? ככה אנשים שואלים. מה התשובה? המדענים אומרים שהחלום הכי ארוך הוא 9 שניות. 9 שניות. אדם עכשיו חצות לילה. שם את הראש על הקרית, 2 דקות עברו, הוא כבר נוחר. עוד דקה עברה, הוא קם בבהלה. כולו בוכה, רועד. אשתו, מה קורה? מה קורה? מה איתך? אתה בסדר? איזה חלום היה לי. עכשיו הוא מספר לאשתו סיפור. הייתי באונייה בלב ים, האונייה פגעה באיזה סלע, מים נכנסו,
כולם התחילו לטבוע, נפלנו למים, איזה קור, תפסתי באיזה קרש, קרישים מסביבי שלושה ימים בלב ים. ביום השמש שורפת לי את הראש, הקרישים ככה עוברים לידי, ואני צועק כל היום, שמע ישראל, אנא, השם הושיע נא. אחרי שלושה ימים שכבר גבעתי ואני על סף מוות, פתאום הגיע איזו אונייה, ופתאום הרים אותי זה אחד, פתאום אני שומע, הם מדברים ערבית, מחבלים של החיזבאללה, מהפח אל הפחת, מהקרישים למחבלים. תפסו אותי, הרימו אותי, שמעו שאני יהוד, לקחו אותי ללבנון, הכניסו אותי באיזה בור, כל היום בועטים בי, מקללים אותי, שורפים אותי, מכות חשמל. כמה? שישה חודשים, ביזיונות וזה. עד שברוך השם התעוררתי וגיליתי שזה חלום. שישה חודשים נכנס בתשע שניות. איך? מבחינת הזמן. הרי זמן, במקום שיש חומר יש זמן, מקום שאין בו חומר אין זמן. זה אמנם מייחסים לאלברט איינשטיין, אבל זה הרמב"ן כבר אמר לפני 750 שנה. הרמב"ן על המילה בראשית ברא אלוקים, בראשית בריאת הזמן. מה זה בראשית? בהתחלה. התחלה זה מושג של זמן. עכשיו התחיל. מה זה התחיל? התחיל ספירת הזמן. לא היה חומר. איך שהשם ברא חומר יש מאין, התחילה ספירת הזמן. זהו, זה פשוט מאוד. שהנשמה יוצאת מהעולם החומר, אין ממד של זמן. זה כמו בחיל האוויר, שרוצים ללמד טייס לטוס על מטוס קרב. מה עושים? הוא עוד לא יודע לטוס. מכניסים אותו לחדר כזה, זה נקרא סימולטור. הוא יושב בתוך החדר, הוא רואה כאילו שהוא טס. 1,000 קילומטר לשעה, מהירות. אני פעם ראיתי את זה מבחוץ. רואים החדר הזה עולה, יורד, יש לו כל מיני מנופים, עולה למעלה, יורד למטה, בפנים יש קולות, יש לו אוזניות. הטייס היה יוצא מהחדר, כל הפנים שלו אדומות כמו עגבנייה וקווים של הקסדה על הפנים, אבל הוא סך הכל ישב בחדר, הוא לא היה במטוס באמת. מתוך הסימולציה שעשו שם, הוא היה יוצא, יש למישהו סיגריה, תן סיגריה, מעשן ככה נרגע, פלא פלאים, ורוב הטייסים היו גם קרחים מרוב הלחץ וזה. מה קורה פה? העבירו אותו בדיוק מה שמרגישים בשמיים בזמן הלחץ. אף על פי שזה היה, הכל בעצם היה אשליה, זה הגיהנום. לא צריך אש ולא צריך עצים. בדיוק מה שהשם מראה לך בחלום שאתה מרגיש שאתה נשרף, זה בדיוק מה שזה. לא צריך, זה הנשמה, מה שהשם רוצה היא מרגישה, זהו זה. לטוב או לרע. רבותיי, הרבה אנשים לא יודעים, לא יודעים. איפה כתוב בתורה שבסוף הצדיקים יגיעו למקום שכולו טוב? זה, עזוב אותך, זה הרבנים המציאו. איפה זה כתוב? מה כתוב? להטיבך באחריתך. בסוף אני אטיב לך. באמצע? לא. בסוף פרשת ואתחנן, שלושה פסוקים האחרונים, מה כתוב שם? השם קורא לעצמו אל קנה, מלשון קנאי על המילה שלו. וכתוב שם פסוקים מפורשים, משלם לסוני אל פניו לעבידו. מי שהוא נחשב שונא שלי, משמע מצפצף עליי, לא שומר מצוות, מתעלם, כל ההלכות, לא מעניין אותו כלום. חלל שבת, אוכל טרף, עושה עבירות באינטרנט, עושה עבירות עם בחורו, לא, הרשימה היא מי כאן עד סוף העולם. כל חייו אני נותן לו חמצן, משתמש בו בנגדי. נותן לו מים, משתמש בזה נגדי. נותן לו אוכל, עושה הכל הפוך. נתתי לו פה, מנבל את פיו. נתתי לו עיניים, מטמא אותם בדברים אסורים. רשימה מי כאן עד סוף העולם. כל זה, כל המציאות הזאת, הקדוש ברוך הוא אומר, משלם לסוני על פניו לעבידו. לא האחר לשלם לו, אל פניו אשלם לו לעבידו. זה פסוק מפורש, זה לא חזל, זה לא כתוב בגמרא, זה פסוק מפורש בתוך התורה. הרבה חילונים אומרים לי, אני מאמין בתורה שבכתב, אבל תורה שבעל פה זה המצאות של הרבנים. כל דור באו המציאו משהו, חס ושלום. אז אני אומר לו, אתה שקרן, זה לא נכון, אתה לא מאמין בתורה שבכתב. לא, לא, תאמין לי, אני מאמין, תורה שבכתב, אי אפשר להכחיש, אתה רואה, הערבים מודים, הנוצרים הודו, כל העולם שמע על מעמד הר סיני.
אבל זה משה הביא תורה. אבל עזוב אותי עכשיו, כל המשניות, דרשות, גמרות, רבנים חולקים, זה אומר מותר, זה אומר אסור, זה לא יכול להיות שזה מהשם. הוא לא מבין, הוא לא למד בחיים שלו בישיבה, אז הוא בא כבר מסיק מסקנות. אז אני אמרתי לו, לאותו אחד, קרה הרבה פעמים, אמרתי לו, אתה רוצה שאני אוכיח לך שאתה לא מאמין בתורה? הוא אומר, כן. אמרתי לו, אתה מדליק אש בשבת? אומר, כן. אתה נוסע במכונית? אומר, כן. אבל כתוב בתורה שבכתב, שאתה טוען שאתה מאמין שזה מהשם, כתוב, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. אז אתה רואה שאתה שקרן? מילא היית בא עכשיו אומר לי, אני לא נוגע באש, מה פתאום? כתוב מפורש בתורה, לא תבערו אש. בסדר, אז הייתי במלכוד. סימן שאתה כן איש אמת, רק אתה בור ועם הארץ, אז אתה לא מכיר את כל היהדות, אז בוא נחנך אותך. אבל אתה בא ואומר שאתה מאמין, ואתה עושה הכל הפוך, אז אתה שקרן, אתה לא מאמין. כי אם היית מאמין, לעולם לא היית מעז לגעת באש, כי כתוב מיד ליד זה, מחלל שבת מות יומת, ונחרטה הנפש האם ישראל, גם בעד 100 מיליון דולר לא היית מעז פעם אחת להדליק אש. אדם יש לו וילה 500 מיליון דולר, תמונות של פיקאסו שם, מה אין לו שם? אוצרות, דברים נדירים. חס וחלילה נפל הנר, שרף את השטיח בשבת, הבית עולה באש. אין גויים, צועק, מי שיציל לא יפסיד, אין גויים. אין אף אחד ברחוב. רץ אל הרב מעבר לכביש, כבוד הרב, תתיר לי עכשיו לחבות את האש. 500 מיליון דולר, מה זה? עבדתי אז 60 שנה לבית הזה. אומר לו, אין היתר, מה זה, חלל שער, אין פיקוח נפש, כל המשפחה ברחו מהבית, הווילה תישרף, עלה 500 מיליון דולר. תן לי רק שנייה, אני עכשיו, לפני שזה יתפשט עם המטף, אני מקבל, ונגמר. אין היתר, כבוד הרב, אני תורם לך את הבית, לישיבה. 500 מיליון דולר, קח את הבית, הנה שני עדים. אני מצהיר פה בפני עדים, תביא עדים, אני תורם לך את הבית. אתה יודע כמה שנים תוכל להגדיל את הישיבה ולבנות ולהביא אנשים ולהחזיר בתשובה, תציל מיליון יהודים ב-500 מיליון דולר. אין היתר. שנייה אחת. לחבות את האל, אין היתר. מה זה, מה, שבת זה צחוק? אתה היית מאמין בתורה שבכתב, אתה רואה שכתוב שם מות יומת, עונש קראת לנשמה, ואתה תעיז להדליק אש או להציק מכונית בשבת? מה זה שטויות? אלא אפילו אחוז אחד אתה לא מאמין. כי אם היה ספק שיש אולי אחוז אחד סיכוי שיש רעל פה בכוס, אחד מתוך 100, לא היית שותה גם שבוע, עד שתגיע למים נקיים. סימן שאתה אפילו לא מאמין באחוז אחד שהתורה אמת, עד כדי כך אתה חי בחושך. הבנתם מה הנקודה פה? אז המציאות היא כזאת שהשם אומר, אני משלם לרשע אל פניו להעבידו. נשאלת השאלה, מה צריכים לשלם לו? הרי הוא רשע. איזה, מה לשלם לו? מה? נותן לו בית, נותן לו מכוניות, נותן לו הצלחה, נותן לו כבוד, מדבר בטלוויזיה, משתחווים לו כל אנשי השקר. אלא התשובה היא, רבותיי, כל אדם עושה קצת מצוות, הניח תפילין בבר מצווה בשביל התמונות. זה כבר נחשב מצווה. אפילו שלא כיוון, אבל עשה בדיעבד יצא, מה? הניח תפילין, פעם בחיים, כבר מגיע לו שכר גדול על תפילין. פעם, פעמיים בחיים אכל כשר, פעם ענה איזה אמן, פעם השתתף בקידוש, פעם היה בברית מילה, ענה על קדיש. עשה כמה מצוות. חייבים לשלם לו, כי עולם הבא אין לו. והשם לא מקפח שכר בריאה. לא מקפח. אפילו סדאם חוסיין, ימח שמו, קיבל מהשם ארמונות ו40 מיליארד דולר. ומובארק 70 מיליארד, וקדאפי 200 מיליארד. האנשים הכי שפלים בהיסטוריה קיבלו מהקדוש ברוך הוא כסף יותר מכולנו, פי מיליון ביחד. מה זה אומר? ולעומת זאת יעקב אבינו, שהשם מעיד עליו שהוא צדיק, ועם ישראל נקרא על שמו, ולא היה כדוגמתו, ראובן זה ראשית עונו, לא ביטל טיפת זרע בחייו, איזה גדול וצדיק וכו', כמה סבל. רק זה שאנסו את ביתו בדור הזה, אם קורה לאדם כזה דבר, הוא קופץ, רוצה להרוג את עצמו, לא רוצה לחיות, לא רוצה לקום בבוקר, לא רוצה לפתוח את העיניים, אם חס ושלום איזה מחבל תפס את ביתו ועשה במעשה חס ושלום. איך הוא יכול לחיות? כמה שתלמד אותו אמונה, בן אדם גמור, עם כזה טרגדיה. והבן האהוב שלו גנבו לו אותו,
שהיה נער, כל העתיד שלו נעלם, ולא היה איך לחפש אותו בגוגל. איפה עכשיו? הלך, זהו, לא הולך, תמצא אותו עכשיו. וכל כך הרבה אסונות וצרות, ועשיו רודף אחריו להרוג אותו עם 400 איש, וברח מהבית, ו-14 שנה לא ישן על מיטה. כמה סבל, ואחר כך היה רעב, והוא צריך ללכת למדינה זרה. כל כך הרבה איסורים. קדאפי, הרוצח הגדול, חיים של מלך. יעקב אבינו, בלי סוף איסורים. אז מה אתם חושבים? שהקדוש ברוך הוא חס ושלום, הוא עד כדי כך לא צדיק? נותן לרשע טוב ולצדיקים הכי גדולים בהיסטוריה, הוא יעניש אותם? אלא רבותיי, העולם הזה זה הכל אחיזת עיניים, הכל אשליות. מה שנראה לך טוב זה רע, מה שנראה רע זה טוב, אתה לא מבין כלום. אם אתה לא הולך על מה שכתוב בדברי רבותינו, אתה לא יכול להבין שום דבר מהעולם הזה. אדם שלא מבין מה זה גלגול, הוא לא שמע בחיים שלו, ארי, שער הגלגולים, לא יודע מה זה גלגולים. רואה ילד שמת מהמחלה, ודאי שהוא מגיע לכפירה, מה השאלה בכלל? לפי הידע המוגבל שלו, הוא עכשיו משוכנע במיליון אחוז, אין דין, אין דיין, אין צדק, אין השם חס ושלום. אבל רק שרק הראית לו שהילד החמוד הזה, לפני 10 שנים היה אחד האנשים הכי רשעים בעולם, והוא נפטר וגלגלו אותו בגלגול עכשיו. ואמרו לו בשמיים, מה אתה מעדיף? ללכת לגיהנום או לחזור בגלגול ולסבול ולהיפטר בגיל צעיר? והוא התחנן, תנו לי לחזור לסבול מהמחלה ולהיפטר ילד. התחנן! והשם ריחם עליו ונתן לו הקלה משמעותית בעונשו וגלגל אותו, והוא נפטר והלך לגן עדן. ברגע אחד הכופר שצעק אין דין ואין דיין ואין השם חס ושלום, נהפך בשנייה אחת למאמין הכי גדול וצעק מרבו מעשיך השם. אני אספר לכם מעשה שהיה. אחד חסיד מאנגליה, הוא בא לעלות על מטוס, לטוס למלון המלך דוד בירושלים. החסידים העשירים של אנגליה באים כל שנה, בין ראש השנה לכיפור, לעשרת ימי תשובה, שוהים במלון, יש להם חזן מעולל אשכנזי, מביאים שם כל מיני, והם סוחרים חדרים, והם מעבירים שם את העשרת ימי תשובה. החסיד הזה יושב במטוס, יושב לידו איזה חילוני אנגלי, קוראים לו מוריס שכטר. נעים מאוד וזה, הוא מניח תפילין, מתפלל, המוריס שכטר הזה אוכל טרף לידו, הוא בדילמה עכשיו, הוכיח תוכיח את עמיתך, ויש לו כל מיני. בחיצור, הוא מתחיל לפתח איתו שיחה, אומר לו, המורי שכטר, עזוב, עזוב אותי מדעת, מראה לו את המספר, אני מהשואה וכו'. אני איתו גמרתי. לא, אומר לו, בוא תניח, לא, מניח, לא כלום. אני איתו גמרתי, קיצוני, שונא. אומר לו, חס וחלילה, אל תדבר, ועזוב אותי, אני שמת, אני איתו גמרתי, אז גמרתי, אין אצלי חצי חצי. קיצור, מה שהוא לא עושה, לא עוזר כלום. אומר לו, למה? אבל למה אתה כל כך? בסדר, הרבה ניצלו מהשואה והם נשארו צדיקים. יש כאלה עוד יותר התחזקו. הוא אומר, היה לי בן אחד, באו הנאצים, נכנסו, לקחו לי את הילד היחיד שהיה לי, לקחו אותו להריגה, ילד שלא חטא, אתה רוצה לדבר איתי על השם? עזוב אותי! טוב, הוא נבהל כבר, מה עכשיו להגיד לאדם בשעת צערו? טוב, הגיעו לשדה תעופה בארץ, חכים למזוודות, אמר בכל זאת אני אקח את הטלפון שלו, נחזור לאנגליה, אני אנסה להחזיר אותו, לקרב אותו. איך שהוא חיפש אותו הוא נעלם. נעלם! הוא אוכל את הלב, היהודי, הוא היה לו לב של יהודי, ראה יהודי כזה, אמר, איך לא רשמתי את הטלפון שלו במטוס. טוב, הגיע יום כיפור. היהודי הזה, אם אני זוכר נכון, השם שלו גרינוולד, משהו כזה. בקיצור, הוא בא בבית מלון, האשכנזים עושים מזכור. מי שאין לו אחד ההורים, הוא נשאר בבית הכנסת, כל אלה שיש להם הורים יוצאים החוצה, עושים תפילה מיוחדת לנשמות של הנפטרים. 10 דקות זה לוקח. אז בזמן שאחרים יוצאים החוצה, הם אומרים את התפילה וכו'. אז הוא יוצא החוצה, יש לו 10 דקות, הוא הולך ככה איזה בלוק ברחוב, פתאום מה הוא רואה? רואה את המוריס שכטר הזה יושב על ספסל ביום כיפור בירושלים ואוכל סנדוויץ' ברחוב, לבוש ככה בגדים של חילוני. צועק לו, מוריס! יום כיפור! עוד פעם אתה! אמרתי לך שגמרתי איתו! לא, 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 יום כיפור. בוא, עכשיו עושים תפילות לנפטרים.
בוא תעשה תפילה בשביל הבן שלך, רב חיים. אמרת שקוראים לו חיים, לא, בוא תבוא. עזוב, עזוב אותי, עוד פעם אתה. בוא, בוא, זרוק את הסנדוויץ' הזה, זרוק. הזדמנות, יעשו תפילה בשביל הבן שלך, בוא. עכשיו, הוא נקרא בין השכל לבין הלב. אמנם הוא טוען שלא מאמין, אבל הלב שלו מציק לו, אולי זה באמת יעזור לבן שלי. הסכים. אומר, אבל אני לא לבוש, עכשיו להיכנס לבית כנסת. אומר, עזוב, אף אחד לא אכפת לו, בוא תיכנס. הלך, מצא לו כיפה, הכניס אותו בפנים, מגיעים לחזן, מעשה שהיה. לא צריך סמינר, אתה שומע את המעשה הזה, אתה מבין הכל. הוא נכנס, הוא אומר לו, תגיד לו את השם של הבן שלך. הוא אומר לחזן, מה השם? הוא אומר לו, חיים בן משה, מוריס זה משה. חיים בן משה. הוא אומר לו, חיים בן משה, מה החזן אומר לו? החזן המעולל עם הקול שמביאים אותו כל שנה. הוא אומר לו, חיים בן משה שכטר. צועק לו החזן, אבא! כל החיים שלי הפכתי עולמות לחפש אותך. מעשה שהיה. כל המתפללים של בית הכנסת, שהמאות אנשים עשירים שבאו לארץ, לא זול המלון הזה שם, להיות שם 10 ימים. כולם פרצו בבכי ובתדהמה. כבר התשובה שהם עשו זה פי 100 מהתפילת נעילה. כולם קיבלו אלם, והמוריס הזה התחיל לצעוק ובוכה, איזה כפוי טובה אני, השם הציל את בני, ואני ככה כפרתי בו בכוח, במזיד, להכעיס. צועק ומשתולל, תראו איך האדם חי את כל חייו בטעות. וגם נאמר שהבן שלו היה נרצח על ידי הנאצים, לאן בדיוק הוא הלך? המקום הכי גבוה בעולמות העליונים. גם על זה לא היה לו לפקוט. פעם יראו כאן תוכנית בארץ שיש כאן אנשים, מאות של הורים שקולים, שהם הולכים ויושבים כל יום בבית הקברות של חללי צהל, שנהרג להם ילד שם. הם יושבים שם מהבוקר עד הערב, לא פעם בשנה ביום הזיכרון. כל יום יראו לי את זה ואני השתגעתי, מראיינים אותו. ואומר, אין לי חיים. מאז שהוא נפטר, ילד בן 20 הלך לי, אני עזבתי את העבודה, אני יושב פה מדוכה, מהבוקר עד הלילה, 20 שנה. כל יום בא לשם, יש לו כבר את הכיסא שם, שקית עם פירות, והם כבר מכירים אחד את השני, הם כל יום שם. השם ירחם, מועדון חברים של הורים שקולים. ואחד שם אמר, אתה רואה, זה הבן הראשון שלי, וזה הבן השני שלי, שניים באותה חלקה. עכשיו הם יושבים שם ובוכים וממורמרים וסובלים, והבנים שלהם או שהם בכלל בגן עדן, מתענגים על זיו השכינה, או שחזרו בגלגול. אז יכול להיות שכבר הבן שלו עכשיו איזה ילד, אתה יודע, מיוחס, איזה בן של רב חשוב, לעולם לא תדע, אולי הוא מסתובב פה לידו באותה שכונה בכלל. נכנס בגוף חדש ובא לעולם, וזה יושב ובוכה סתם. ביום שהוא נפטר מהעולם יגיד לו, שוטה! בוא תראה, הבן שלך נהיה הרב הראשי, ראש הישיבה. 20,000 תלמידים יש לו. מה אתה יושב ובוכה מול חתיכת אבן? וואו, לא ידעתי. לא ידעת, כל החיים שלך ירדו לריק. אומרים לך חזל, רבותיי, אם תיקח את כל השכר, את כל התענוגות של כל האנשים מבריאת העולם ועד סופו, קח 7.5 מיליארד איש. כל תענוג שהם אוהבים וחלמו עליו, תיקח את הכל ביחד, כסף, טיולים, אכילה, נשים, מה שאתה רק רוצה, תאסוף את הכל. כל מה שיש להם בעולם הזה, תענוגות עולם החומר, תחבר את כל הדורות, את כל החיים של כל האנשים ביחד. כמה עונג לא ישווה לשעה אחת של יהודי שומר מצוות בעולם הבא. איפה זה כתוב? יפה שעה אחת בעולם הבא, של קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה, כל העולם הזה מאלף עטף, כל מה שהיה פה, לא ישווה לשעה אחת של אחד מכם פה. שומר שבת, מניח תפילין, בא בבוקר להתפלל, ללמוד, עובד על המידות, עובד על הגאווה שלו, על העצלות שלו,
על כל השקר של העולם הזה, מה שהולך פה, תוהו ובוהו רוחני. זימה, הפקרות, כפיות טובה, הוללות, סמים. מה הולך פה? פחד פחדים. היום כבר לא כדאי להיות חילוני בלי קשר לאמת. גם אם חס ושלום היה מוכח שהתורה שקר, חס ושלום, עדיין כדאי. כי כבר פה בעולם הזה אתה רואה הבדל שמיים וארץ בין ילדים שגדלו עם תורה לכל מיני ילדים שגדלו כמו קופים. בלי שום כיוון בחיים. גיל 15 כבר מזריק, גיל 18 כבר שודד מכוניות ובתים. איזה חיים יש לאנשים בעולם הזה, תראה מה הולך פה. לא יאומן מה שהולך, יש מגפה נוראית. יש אלפים של ילדים אבודים, יש בנות שאני לא רוצה אפילו להגיד מה קורה להם מגיל, עוד לא הגיעו לגיל בת מצווה, מה הולך פה. פחד מוות. אתה רואה את העולם הזה, אתה אומר, אתה יודע מה, בלי קשר אפילו עכשיו, אמת, לא אמת, זה עוד עניין. כבר פה רואים שמיים וארץ. כבר פה רואים. אתה בא למקום, לישיבה קדושה, רואה את הבחורים, על מכן, איזה דרך ארץ, איזה מידה, מנשקים לרב את היד, בכלל עולם אחר, אתה בא לשם, כללות, אתם יודעים שאני הייתי נער, למדתי פה בבת ים, בבית ספר גורדון, כיתה ח' הייתי, גיל 13-14, לא יודע, היה ילד אחד בשכבה, אחד, שאישן סיגריות, כל בת ים רעדו ממנו, כולם תיזהר ממנו, אל תדבר איתו, אל תעמוד לידו, שהוא בא לשחק כדורגל, תצא מהמשחק, הוא היה בא, היה נכנס ככה, היה אומר, נו מה, אני רוצה לשחק. ישר היו, טוב, כך, בוא, כנס. למה? היה הולך בצד, מתחבא. מעשן סיגריות. איזה הידרדרות. כמה, שלוש, דור אחד. היום ילד בן 14 שמעשן סיגריות, הוא פושע? אומרים לו, הילד הצדיק, בוא, בוא, איזה צדיק, אלם חמודות. מי בכלל מסתכל עליו כפושע? זאת אומרת, הרמה המוסרית היא דרדרה כל כך, שאפילו לא, אנשים בכלל לא מבינים בתוך דור אחד לאיזה שפל ידרדר העולם. זמננו קצר ונשאר עוד כמה דקות. יש כלל שהרבה טועים בו. לפני זה רק אני אסיים את מה שהתחלתי. אז בסוף פרשת ואתחנן השם אמר לרשעים, אני משלם את מה שמגיע להם פה, כי אין להם עולם הנצח. אבל הצדיקים, חס וחלילה לשלם להם בעולם שהוא כהרף עין. חז"ל קוראים לעולם הזה, העולם הזה כהרף עין. מה זה הרף עין? מצמוץ. מצמוץ נגמר החיים. למה זה נקרא הרף עין? כי השריר של העין, כל כמה שניות צריך לנוח לרגע. ככה השם סידר, שתוך כדי שהוא נח הוא גם שמשות, וישרים. מנקה גם את העיניים מהאבק ומהאשן. אז השנייה הזאת שהאדם נח, הוא אפילו לא מרגיש. אתה נוסע עכשיו, תאר לך שהיית ממצמץ בהילוך איתי. 10 דקות נגמר העולם. בום, בום, בום. למה? הוא עכשיו מצמץ, נתקעו לו עיניים, מה נעשה? אבל אתה אדם ממצמץ, הוא אפילו לא חושב על זה. פעולה שהיא קורית כל כמה שניות. אומר הקדוש ברוך הוא לצדיקים, אני משהה את השכר לעולם הנצח. מה הלחץ? עוד שנייה נגמר, מה? אבל האלה הרשעים, כך בעולם הזה. תראו, יש טעות שהיא מאוד נפוצה. אנשים מתחילים לחזור בתשובה. מתחילים. מצווה א', מקבל. מצווה ב', מקבל. מצווה ג', לא בשבילי, כבוד הרב. לקום ב6:30, לבוא לבית הכנסת 7, עזוב, הגזמת. עד כאן. אני הולך לישון 3 בלילה, למה הוא הולך לישון 3 בלילה? אמצע השבוע, למה? הוא באינטרנט כל היום, רוצח את הנשמה שלו, אז הוא יושב עד 3 בלילה, יש לו נדודי שינה מכל העבירות והזימות שם, אז עכשיו הוא רוצה לקום ב7 בבוקר, לבוא לבית הכנסת, הוא לא מסוגל, אין לו סדר בחיים, אין לו כיוון, אין לו כלום. אז אחד אמר לי, 7 לשחרית אני לא יכול לבוא. לא יכול, לא יכול, אל תלחץ, לא יכול. אחרי כמה ימים אמרתי לו, אתה יודע מה? אני סידרתי לך תקציב. כל בוקר שאתה תופיע לפני 7 לבית הכנסת, אני עומד בדלת, מגיש לך $1,000. אומר לי, כבוד הרב, אל תצחק עליי, עזוב אותי, נו, אין לי מצב רוח לצחוקים האלה. אמרתי, אני נראה לך שקרן, מה, אני אעשה צחוק מעצמי? תבוא בבוקר, תראה. נכנסת, קיבלת $1,000, תבוא גם מחר. לא, שים עליי פס, גמרת איתי. שווה לך לנסות?
אומר לי, מה, אתה רציני? פתאום הפנים שלו השתנו. אתה באמת רציני? כן, מה אכפת לך? יש לי חבר עשיר מאוד. הוא רוצה לעזור לך. ייתן לך $1,000 כל יום. עכשיו הוא מסכן, כל השבוע עובד כמו עבד, $500 להרוויח. $1,000 כל בוקר רק לבוא להתפלל ולאכול עוגיות וקפה? מה רע? אומר לי, אז אם אני בא מחר, אתה נותן לי $1,000. בלי טריקים. אמרתי לו, בלי שום טריקים. אתה בא, סגרנו? אומר, כן. איך יש שקרן, אמרתי לו. מה? כל זה צחקת עליי? אמרתי לו, הרגע נשבעת לי שאתה לא יכול. אין לא יכול. יש לא רוצה. לא משתלם לי מספיק. לא משוכנע שכדאי. זה כן יש. אין דבר שהשם אמר לעשות או שחזל פסקו לך לעשות שאתה לא יכול לעשות. ודאי שאתה יכול. עכשיו השיקול שלך משתלם או לא? זהו! אז אנשים אומרים, אני מצוות שאני אוהב, אני מקיים. אבל יש מצוות לא בשבילי. איזה עשיר אחד אמר לי, מה כבוד הרב, אני גר במנהטן, כל העשירים, כל השחקנים, עכשיו אני ארד לרחוב, אני אעשה ככה עם הלולב. כל האנשים יסתכלו עליי פה בשכונה, יגידו, זה משוגע, מה? עושה ככה, הושענה. זה לא בשבילי המצווה הזאת. אז ככה אנשים אומרים, המצווה הזאת מתאים לי, המצווה הזאת זה לא בשבילי. זה קשה, זה טוב, זה קל, זה אני מוכן, זה אני לא מוכן. ככה כל העולם מדבר. כולם חושבים, אם המצווה מוצאת חן בעיניי, אני מוכן. אם לא, זה לא בשבילי. נכון? ככה העולם עובד? מה התורה אומרת? אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. לא אחרי הלבבות נמשכים הפעולות כמו שכולם חושבים. אני אוהב, אז אני הולך לעשות. לא אוהב, זה לא בשבילי, עזוב אותי. זה לא בשבילי הדבר הזה. אין כזה דבר, אוהב, לא אוהב. יש כזה דבר, רוצה לאהוב או לא רוצה. אתה רוצה לאהוב, עוד חודש אתה תהיה מואב במצווה הזאת. תתחיל, אבל קשה לי. בסדר, אדם לעמל יולד. מה, על מה אתה רוצה שכר? מה, פיקניק? כל היום בטן גב, שוכב בחוף הים, עושה מיליונים ורוצה שכר בעולם הנצח? בשביל מה באת לפה? באת לעבוד קשה. בסדר, אבל עבודה משתלמת. הם רצים ואנחנו רצים. הם רצים לבאר של שחד ואנחנו רצים לחיי עולם. כולם רצים. השאלה לאן רצים ואיפה יגמרו גם. אז מה הנקודה? אומר, קודם כל תתחיל. אחרי שתתחיל, פעם ראשונה תסבול. פעם שנייה קצת פחות, פעם שלישית קצת פחות. 20, 30, 40 פעמים. התרגלת למצווה, זהו. התרגלת למצווה, זהו, עכשיו בהדהון לא תוותר עליה. כי התרגלת אליה. ברגע שהתרגלת, השם עזר והתאהבת במצווה. זה רק עניין של זמן. קודם כל תקבל על עצמך. ברגע שתקבל על עצמך, תסבול פעם, פעמיים, שלוש, 10, 20, התנתקת מכבלי היצר, יצאת לדרור, יצאת אל החופש. ככה זה העולם, ככה השם עשה את העולם. אנשים יכולים להשתחרר מכל דבר מגונה, מתאהבות, מה הכל? אם הם באמת רוצים והם דבוקים בתורה ובמוסר, אין דבר שהמוסר לא יפצח, אין כזה דבר. אתם יודעים, בדור הזה נהיה סטיגמה, מחלקים את הרבנים לשתי קטגוריות. מפחיד, לא מפחיד. מכירים את זה? היום מי שקצת צועק מוסר ואומר מות יומת, או אני יודע מה, מדבר קצת על מחלות, זה קיצוני, פנאט, מפחיד, איראן, כבר יש לזה כל מיני סטיגמות. אמרתי היום לאחד, תגיד לי, יש רגע בחיים שלך כחילוני שאתה לא מונע מתוך פחד? אתה נוסע בכביש, רועד מהמצלמות, רועד מהמשטרה, רועד מהתנועה, אולי לא תספיק, אולי לך פנצ'ר, יש כל כך הרבה פחדים בכביש. אתה הולך לעבוד, אולי לא ישלמו לך, אולי הבוס לא ישלם, אולי תפשטו רגל, אולי יש לך מישהו יגנוב לך את העבודה, אולי לא תצליח במשימה, אולי לא תמצא קליאנטים, אולי אשתך, אולי זה, אולי הבת שלך, איפה הבן שלך 2 בלילה, למה הוא לא חוזר, הבת שלך כבר יומיים לא חזרה הביתה, חסר לחילונים דאגות? תקח אותם, תחבר אותם למכונת אמת, תראה כמה צרות יש להם. בלי סוף. אז מה, אתה כל רגע בחיים שלך מונע מפה, יש עכשיו, בן אדם יש לו כאב,
ניסה זה, ניסה זה, וואי, וואי, אולי יש לי סרטן. יו, יו, אבא שלי הלך בגיל צעיר, הוא נכנס לפחדים, מזיע, לא שן בלילה, הוא בלחץ. הרופא אומר לו, עוד שבועיים תגיע הבדיקה. איזה שבועיים מחכות לו, וואו, וואו, וואו. כל החיים שלו תחת פחד. הבן שלו בצבא, מבצע בעזה, בלבנון, הוא שם, אז כל רגע הוא בלחץ. הוא רועד, ענייני, מס הכנסה, שכן נבל. אמא של אשתו, כל אחד והצרות שלו. ובסוף מה? כל החיים אתה חי תחת פחד, הכל כשר. כל סוגי הפחד כשרים בעיני החילונים, חוץ מפחד אחד. פחד מהשם ומהתורה ומהדרשנים שאומרים את האמת, לא לגיטימי. זה לא כשר. לא במחוזותינו, לא מקבלים איומים, לא מקבלים פחד. על מי אתה מלגלג? אתה מלגלג על תורת השם, שוטה שכמוך. שרב דיבר ודיבר על מחלות. מה, הרי כתוב בתורה שהשם מסיר את המחלות, או חס ושלום מביא אותן. כתוב שתהיה שואה. כתוב שיהיה צרות נוראיות. כתוב שיהיו עקרות. כתוב שיהיה בעיות, שיהיה כללות, שיהיה בצורת, שהשם ישלח בנו לא עלינו את הגויים. מאיפה זה מה? 147 כללות כתובות בשתי פרשות בתורה. 147 כללות שאם אדם יקרא אותם פעם אחת, חודש הוא מעולף. חודש. יש אנשים אומרים להם בוא תעלה לעלייה הזאת, הם מתעלפים. לא, לא, לא. לא רוצה את העלייה הזאת, תודה. למה? רק לשמוע את הכללות חס וחלילה, לעמוד ליד החזמן, בזמן שהוא קורא, הם פוחדים. שלא לדבר על חס וחלילה, אם זה יבוא להם. אז ברגע שאתה אומר מפחיד, בעצם אתה מלגלג על השם. ברגע שאתה מלמד את העם, אין כזה דבר אצל השם עונש. אין, השם ותרן, השם רחמן, אתה מסלף את כל התורה. ברגע שאתה בא אומר לו, רב פלוני אלמוני הבטיח, כולכם צדיקים, אין לכם מה לדאוג. עשית נזק שאין לו קץ, בגלל שעכשיו החילוני הזה בגללך ודאי ימות מחלל שבת. אם היית מזעזע אותו, אולי יחזור, אולי לא. כבר לא בידי. אבל עכשיו הוא שמע, רשי מביא ראיה ברורה לזה. רשי אומר, יש שני סוגי רופאים. הרופא הראשון אמר לחולה, אל תשתה קר, ואל תהיה במקום שהוא ככה לח וקריר, שמא תחלה. אתה יכול להיות חולה. והרופא שני אמר לאותו דבר בדיוק, אל תשתה קר ואל תהיה במקום קר ולח, שמא תחלה כמו פלוני ותמות כמוהו. שואל רשי, איזה משניהם רופא יותר טוב? אומר, רופא אחד הוא באמת רופא טוב, והשני לא שווה גרוש. זה שאמר לו שאם אתה תעשה ככה, יקרה לך כמו ההוא שעשה ככה ומת, הוא רופא טוב. השני מבזבז את הזמן, זה לא רופא. רופא טוב אומר למי שמעשן, אדוני, בוא תראה מה הסוף שלך יהיה, בוא. מראה לו הריאות, הרואית הזה, עוד שנה, שנתיים, נגמר הסיפור. סרטן הריאות, תחשוב על הילדים שלך, תראה, עוד לא גידלת אותם, מכניס בו הלם כזה, הוא יוצא משם מזועזע. אם יש לו שכל, הוא מתחיל להתעורר. אם הוא טיפש, הוא מקלל את הרופא. נו, אז מה? אדרבה, שכרו יותר גדול. עשיתי את שלי, השוטה הזה. דרך אגב, תדעו, אדם שבא להחזיר מישהו בתשובה, ולא הצליח, לא בזבז את זמנו. קודם כל, השם שלם תמיד על השתדלות, לא על הצלחה. הצלחה זה עוד שכר צדדי, שהוא ענק, נצחי. גם השתדלת, השתדלת ורצית, והתפללת עליו ובאת והבאת לו דיסקי, הכל. ובסוף לא חזר בתשובה. על כל רגע שהשקעת בו, יש לך שכר ענק על השתדלות. כי אצל הקדוש ברוך הוא לא מקבלים שכר לפי התוצאות הסופיות, אלא לפי המאמץ, לפום צער האגרה. אם יש לך מכונאי, הבאת את המכונית שלך למוסך, שבוע עובדים על המכונית, לא פתרו את הבעיה. אתה חוזר אחרי שבוע, הרקת אותי, אני שבוע כבר באוטובוסים, נו, מה עם האוטו? קח את המפתחות, לא מצאנו את הבעיה, לא הצלחתי לסדר, כל יום מהבוקר עד הלילה עבדתי כמו חמור, האוטו עדיין לא מניע. אומר לו הבחור, טוב, מה? אומר לו, טוב, בבקשה, 3,000 שקל. נגיש לו חשבון. נגיד לו, אתה עוד רוצה כסף? חכה, תראה איזה תביעה אני מכניס לך עכשיו. את הלב שלי אכלת, 3,000 שקל, העורך דין שלך ייצור, העורך דין שלי יתקשר אליך עוד שעה. ואם ילכו לבית משפט, מי ינצח? הקליינט, לא בעל המוסך.
הקליינט לא צריך לשלם. מה פתאום? אף אחד לא חייב אותו לשלם על עבודה שלא בוצע. אבל המסכן הזה עבד 30 שעות על האוטו. את מי זה מעניין? לא אכפת לשופט ולא אכפת לקליינט, ואף אדם במדינה לא יצדיק את בעל המוסך. למה? האוטו לא מניע, נכנס לא מניע, יצא לא מניע. איך אומרים? סע. מזל שהשם לא ככה. איזה מזל השתבח שמו. אצל השם המכונאים קבל שכר מלא. ואם גם הצליח, עוד בונוס. שכר מלא. למדת בשיעור, לא הבנת כלום, שכר מלא. חבר שלך הבין הכל, גם שכר. התאמצת יותר ממנו, עברת אותו. אבל הוא שולט, שולט בדף, ואתה לא מבין רבע. אבל אתה יותר התאמצת, כי הוא יותר חכם ממך, מה נעשה? לא כולם שווים. לך יש יותר שכר ממנו. יש לפעמים אדם שנראה 50% חילוני, 50% חרדי. ויש אדם נראה 80% חרדי, 20% חילוני. וכולם ישר אומרים בליינד. זה יותר צדיק מזה, לא בטוח. זה בא בגלגול בעולם הזה, החילוני הזה, ברמה של 0, הגיע מ-0 ל-50. וההוא בא ברמה של 70, עלה ל-80. מי השיג יותר בעולם הזה בעמל? המסכן הזה שהוא ב-50. הוא שינה המון דברים, שינה את הגאווה, שינה את הכעס, התחיל לשמור שבת, השתפר בצניעות, אפילו שהוא רחוק מלהיות מושלם, כן. אבל השם יודע איפה באת ומה גמרת, איזה הישג אדיר, וזה איתם השתפר טיפה. הכל לפי העמל, לפום צערה אגרה. יהי רצון בעזרת השם, לדבר תמיד זה קל, אבל לקיים זה הרבה יותר קשה. אבל מי שבאמת אכפת לו, באמת, תמיד יזכור את הפסוק הזה שמזעזע את העצמות ואת המעיים. אוי, האומרים, לרע טוב, שמים חושך לאור ואור לחושך. למר קוראים מתוק ולמתוק למר, ועליהם נאמר העוזבים דרכי, עוזבים דרכי יושר. שומעים? אלה האנשים האלה שהולכים בדרכי חושך, זה פסוק במשלי, חוכמה ומוסר אבילים בזו. אנשים ששומעים מוסר, הרבה מהם נרתעים, טיפש, באים לעזור לך, להציל לך את החיים, לעורר אותך מהחלומות שלך. אתה לא רוצה להשתנות, לפחות תגיד תודה. תודה על זה שאכפת לך ממני. מה אתה מבזבז את הזמן שלך עליי? תודה, אני מעריך את זה. תפלל עליי שיהיה לי כוחות הנפש להשתנות. מה אתה מבזה אותו? מה אתה כותב עליו באינטרנט? מה אתה הורס לו את השם? מה אתה כבר ממציא לו כל מיני דברים? במקום להגיד תודה לפחות, מישהו מנסה לרפות אותך. אלא הוא כל כך עמוק בחושר, הוא אפילו לא רואה שמנסים להציל אותו. ואני ראיתי באחד הספרים הקדושים, שאם אתה ניסית להחזיר יהודי בתשובה ולא חזר בתשובה, החלק שלו לעולם הבא שהוא איבד אותו, בא אליך. מה הנפקמינה שזה בעולם הבא שיש לך את החלק שלך וגם עכשיו את החלק שלו, זה אני לא יודע. זה רק השם יכול לענות על זה. יש לו עכשיו שני חלקים, ואם ניסית 20, יש לך 20 חלקים, ואם ניסית 700, יש לך 700 חלקים. זה בדי משהו גדול בשמיים, זה לא צחוק. על הכישלונות הרווחת נצח, נצח נצחים, אין סוף. על הכישלונות, קל וחומר על ההצלחות, שזה לעולם לא מפסיק, זה רק הולך ומתרבה. זה המציאות. איוולת אדם תסלף דרכו, ועל השם יזעף ליבו. למה אני חולה? למה יצא לי כזה ילד? תראה איזה אישה נפלתי, תראה איזה צרות, תראה איזה בוס, תראה, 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 מביא רשימה של 700 דברים. יא חביבי, אתה בכלל לא מגיע לך לנשום בכלל. כל נשימה שאתה נושם זה חסד שאין לו קץ. בסוף יגישו לך חשבון. בסוף החיים אתה מגיע לשמיים, פתאום הבנת כל החיים שלך זה טעות אחת גדולה, מגישים לך את החשבון. ראיתם שאדם בא למסעדה יוקרתית, מגישים לו מכל ה... והוא לא ידע. פעם אני הייתי במיימי, היה שם זה אחד עם קוקו, זה בוחרי אחד, הוא התחיל להתחזק, הוריד את הקוקו, יום שישי בלילה אחרי סעודת שבת, הולכים מבית הכנסת, כל אחד לביתו. אז אנחנו הולכים פמליה של אנשים. פתאום אני רואה איזה 10 מכוניות רולס רויס עומדים בשורה, ואני מסתכל, אני רואה שם איזה מסעדה יוקרתית וזה.
אני שואל אותו, את הבוחרי הזה, מה זה פה? הוא אומר, זה מסעדה של כל השחקני קולנוע, וכל האלה של הכדורגל, כדורסל. אומר לי, אתה רוצה לשמוע סיפור? פעם יצאתי עם בחורה לשידוך, הוא אומר, לא ידעתי מה זה המקום הזה, נכנסתי בפנים, אז ישבנו, באה מלצרית וזה, אז הביאו לו תפריט, עכשיו הוא כבר יושב עם הפגישה הראשונה עם הבחורה, לא נעים לראות קמצן, פתאום הביאו לו תפריט של ינות, ככה זה דף כזה, הוא מסתכל, רואה, הבקבוק הכי זול בתפריט, כמה עולה, בקבוק יין, 20,000 דולר בקבוק יין, הכי זול! אומר, השם ריחם עליי, לעולם לא ישכח כמה אני חייב לו על הטובה הזאת, שהבחורה שראתה את התפריט, אמרה לו, אני חושבת שזה לא כדאי לבוא לפה. תאר לך שהיא הייתה אומרת למלצר, סליחה אדוני, אפשר בקבוק אחד כזה ואחד כזה, משכנתה 30 שנה, גם לא התחתן וגם עד היום עובד. הבנתם? מזל שריחמו עליו משם, אומר לי, זה מקום הזה, מסעדה אוכלת יושביה. עכשיו, אם הוא כבר היה מתחיל לאכול, הוא לא הסתכל על המחירים, יש כאלה, אתה יודע, הבדאי, רוצה להראות שהוא הבעל הבית של העולם, אז לא צריך תפריט, תביא את הסטייק הכי טוב, תביא ככה, תביא חצילים, תביא. אדם אוכל לפי עיניו, לא לפי בטנו. עכשיו הביאו לו את הכל, פתאום המלצר בא, שם לו את החשבון, רואה, הסטייק, 300 דולר. אז זה, הוא מסתכל, 2,000 דולר. איכשהו בתאווה של הסטייק, עומד ככה לטרוף את הביס החדש, נפלו פניו, פניו אינם כתמול שלשום. הלך לו כל התאווה של הסטייק, עכשיו זה בפה שלו טעם של חול. הוא לא נוגע בו. מה קרה? למה אתה לא גומר את הסטייק? התאווה של לפני דקה, איך שהתברר לו המחיר, נגמרה התאווה. מי יעיז, מי הוא זה ואיזה הוא להגיד על דרשן מפחיד. אתה מבזה את השם, טיפש. תגיד, התורה מפחידה לפעמים. אז מה יש? לאהבה או ליראת השם? השם חבר שלך מהטירונות? מה, הוא חייב לך משהו? תשמע בקולי, תקבל טוב, לא תשמע, איך אומרים, שלם את המחיר, כמו כל דבר אחר בעולם. בבית משפט חילוני זה בסדר, אבל בבית דין תורה או בסנדרין זה לא, לא, מה, יש לו זקן, מה? מה הוא אומר? הבנתם? לא יכולים לשמוע את האמת, איוולת אדם, הטיפשות שלו, תסלף דרכו, תוציא אותו מדרך האמת, ואת מי הוא מאשים? ועל השם יזעף לי בו. מי זה השם? להירא את השם, זה כולל את התלמידי חכמים. אני רוצה לברך כל אחד ואחד מכם, קודם כל שאתם באים לשיעורי תורה, במקום הקדוש הזה, כמו שאמר הרב אמר, כל יום רביעי, זה לא משנה, שיעור תורה, כל יום רביעי זה צריך לבוא לפני חתונות, לפני בר מצווה, לפני מסיבות, לפני משחק, לפני כל השטויות האלו. שיעור תורה קודם לכל, החפץ חיים אמר כל שעה של תורה 60,000 מצוות, חשבון הוא עשה, לפי 200 מילים בדקה, 5 אותיות במילה, יוצא 60,000 מצוות בשעה, דרשה פה הלילה, מסתמה כבר זה כמעט 3 שעות, לא יודע, זה כבר 180,000 מצוות שכל אחד מהם שקולה כתרייג מצוות. יש רווח יותר מזה בעולם, ולא לדבר עכשיו על כל מה ששידרו בלוויין וכו', ומה שיהיה על דיסקים, אין לזה סוף. דרך אגב, אני רוצה ממש משפט אחרון לסיים, רק שזה היה שווה לבוא. יש אנשים אומרים, בשביל מה לי לבוא לשיעור? יש את זה משודר באינטרנט, בלוויין. אני רואה את זה במחשב, מה אני צריך לבוא? זו טעות חמורה מאוד, ואני אגיד לכם למה. לכאורה, אדם ראה את זה למחרת במחשב, או לא יודע, באיזה דיסק, ב-DVD, הוא ראה את אותה דרשה שהוא ראה לפני זה. אותה דרשה. אז מה ההבדל? זה שמה שעה תורה, זה שמה שעה תורה. יש הבדל ענק. כי הקדוש ברוך הוא שמשלם ליהודי שכר, אחד הקריטריונים זה מה יצא מהמצווה שעשית. זה לא תמיד בשליטתך. עשית משהו לשם שמיים, זה התפתח לדבר ענק. תרמת לאיזה בניין, נהיה שם ישיבה שוקקת חיים, יום ולילה, מניינים, תפילות, לימוד. החבר שלך תרם אותו דבר, מגרשים שם זבובים, אף אחד לא בא. זה כבר דברים שלא תלויים בך, זה חשבונות שמיים.
שאתה בא לשיעור, ואתה מלא כאן את המקום, ברוך השם כמו זה, אתה נותן לדרשן כוח. כי זה דרך העולם. אם הוא מדבר לשלושה אנשים, יוצא לו המוטיבציה. אם הוא מדבר ל-300, 400, יש לו כוח. ולא רק זה, גם משמיים מזכים את הדרשן להגיד מה שהציבור צריך לשמוע. אז ככל שיש יותר אנשים, אז הוא מכוון אותו ליותר אנשים שישמעו. ממילא אחרי זה שלוקחים את ההרצאה הזאת, שמים אותה על DVD או שמפרסמים אותה בכל התקשורת וכו', ואנשים רואים את זה אחר כך, נחשב לך שאתה סייעת בשיעור עצמו. אפילו שאתה לא דרשן, רק ישבת בקהל. כיוון שמהשיעור שהשתתפת בו, יצא משהו גדול במשך שנים, אנשים רואים ורואים ורואים, וזה ממשיך, ואנשים רואים את זה, יוצא שעכשיו עוד 10 שנים יהודי ראה את הדרשה שעכשיו הייתה פה היום בלילה, והתחזק ממנה, כל אחד שיושב פה קיבל לזה שכר בשמיים שהציל את היהודי הזה. אפילו שאין לו שום קשר אליו בכלל. כי אם לא אף אחד לא היה בא, לא הייתה דרשה. כיוון שסייעת בעקיפין לדרשה, הרווחת חלק מהשכר, כמו שהדרשן וכל אלה שמטפלים במקום וכו', והתורמים, גם אתה הרווחת, בלי לעשות כלום. ישבת, שמעת דברי תורה, סייעת למצווה. אמנם בעקיפין, אבל אם אף אחד לא היה בא, כולם היו אומרים, יש לי את זה בחינם, בלוויין, מה אני צריך לבוא? חנייה, דלק, לבוא, לחפש, להזיע, עזוב אותי, יש לי את זה בסלון, יושב נהנה. לא, הכל הולך לפי ההשתדלות, לפי עמל, ובסוף גם מה יצא מזה. יהי רצון בעזרת השם שכולנו נזכה להתקרב, להבינו שבשמיים מזכירים לי פה, בעזרת השם הולך להיות אירוע גדול, עם הרב גרוסמן ואנוכי והרב בגדדי ועוד כמה רבנים חשובים וזמר כשר לכל הדעות בקיסריה. בשישי ליוני למניינם עומדים להיות שם אלפי אנשים, קידוש שם שמיים, דברי תורה. איך אומרים? זה התוכנית בעזרת השם, אנחנו מעבירים רק את המסר. תודה רבה כבוד הרב שזיכיתם אותי לדבר פה.